שלום לשר הבריאות, יולי אדלשטיין, תודה שהתפניתם מהעיסוקים שלך ובאת אלינו. ערב טוב. אתה כבר 7 חודשים, שר הבריאות, הזמן רץ. איך אתה מסכם, זה מה שציפית, ואיזה ציון אתה נותן למערכת שבאחריותך? כן, את הזמן רץ, זה כבר לפני 7 חודשים קיבלת אותי במשרד הבריאות. אני א', חייב לומר לך, ולא מעט שואלים אותי אם אני מתחרט או לא מתחרט על ההחלטה, אז התשובה החד משמעית היא לא, המערכת מדהימה. לגבי הציון, אני חושב שראית לאחרונה את הטבלאות שפורסמו לגבי המדינות השונות בעולם והתמותה מקורונה. אני חושב שיש מדינה בשם איסלנד שמקדימה אותנו, כל שאר המדינות עם תמותה יותר גבוהה, לא שאני חס ושלום שמח, אנחנו מצטערים על כל אחד שנפטר במקום כלשהו עלי אדמות, אבל זה הציון האמיתי למערכת הבריאות שלנו. הרי חולים, מאות אלפים היו לנו. זה שהמערכת הזאת, שסבלה מתת תקנון ותת תקצוב לאורך עשרות שנים, הצליחה לתת טיפול כזה. ואני ראיתי את זה באירוע שהצלחנו להוציא תוספת רופאים, 600 רופאים ותוספת אחים ואחיות, 2,000. והמערכת, פשוט זה מדהים, בלעה את זה מבלי להרגיש. מספרים אסטרונומיים, 50 שנה לא היו מספרים כאלה, ועדיין מתלוננים על המחסור בכוח אדם. אז בתנאים האלה, אני חושב שחוץ מלומר כל הכבוד למערכת הבריאות במדינת ישראל, אין לי מה להוסיף. אנחנו מסכימים. השר אדלשטיין, אם היום משרד הבריאות היה מקבל 1 מיליארד שקלים... כתוספת, איפה דבר ראשון היית משקיע אותם בשביל להגביר את המוכנות לשעת חירום? תראי, אני מניח שמישהו שרואה אותנו עכשיו אומר, וואו, 1 מיליארד שקל, הלוואי והיו נותנים תוספת כזאת. מי כמוך יודעת שבמושגים של מערכת הבריאות במדינת ישראל זה לא איזה סכום אסטרונומי, אנחנו מדברים על עשרות מיליארדי שקלים, כל שנה תלוי איך אתה סופר, מה כן חלק, מה לא, אבל אני חושב שאילו היו מבקשים ממני באמת נקודתית להשקיע, הייתי משקיע בצמצום הפערים בין המרכז לפריפריה בשני נושאים. אחד זה קיצור התורים הבלתי נסבל, תור לרופא מומחה באזור שהוא כולו איזה שעה, שעה וחצי נסיעה מן המרכז, הוא פשוט זה בלתי נסבל. והדבר השני, באותו נושא מכשור בבתי החולים. לא יכול להיות שבית חולים שדווקא באזור, כמו בצפון או בדרום, סובל מהיעדר מכשירים שהם היום הם חלק בלתי נפרד ממערכת הרפואית. דווינצ'י ופט-סיטי ודברים כאלה, MRI, אני חושב שאילו הייתי יכול להשקיע שם, הייתי אולי טיפה מייצב וטיפה מאזן את המערכת. אחת השאלות המרכזיות שעולות בדיון על הקורונה ובכלל על מצבי חירום, זה מי מנהל את האירוע. הקורונה זה אירוע אזרחי, אבל הרבה פעמים עולים הקולות, בואו ניתן את הניהול של האירוע למערכת הביטחון. מה העמדה שלך, האם זה תלוי אירוע, האם אירוע אזרחי צריך להיות אזרחי? אנחנו פה עשינו עבודה על 3 סוגים של אירועי חירום, אחד מהם זה פנדמיה שאנחנו חווים, אבל יכול להיות גם אירוע סייבר, יכול להיות גם אירוע של אסון טבע, כמו רעידת אדמה או אירוע אחר. מה התפיסה שלך? כל עוד שהיה מדובר בסיסמאות בסגנון, תנו לצהל לנצח, אז אמרתי, תודה רבה, יש מערכת בריאות, יש משרד בריאות, נכון שהוא רוב הזמן הוא רגולטור, אבל גם לא צריך לזלזל. אנחנו מבינים על מה אנחנו מדברים. ברגע שהטון השתנה, וברגע ש... שאלו אותנו אם אפשר לתת לנו כתף במאבק באמת בפנדמיה שלא חווינו 100 שנה אולי בעולם, אז ודאי שמיד אמרתי כן, והשותפים היקרים שלנו, פיקוד העורף, בדרך כלל גורמים נוספים בצהל, הם באמת שותפים נהדרים, אין לי מה לומר, ואני בטוח שבלעדיהם לא היינו מרימים את האופרציה בסדר גודל כזה מול הרשויות המקומיות, שדרך אגב גם אותם הפכתי ל... שותפים במאבק, יש לפעמים ויכוח מה יכול להיות מועבר אליהם מבחינת השלטון המרכזי, מה לא, אבל הם גם שותפים. בקיצור, ניהול האירוע מבחינה מקצועית צריך להישאר בידי הגורם המוסמך, משרד הבריאות. אני חייב לומר שפיקוד העורף פעם אחר פעם גם מציין את זה ואומר, אנחנו עושים את הכל על פי ההנחיות המקצועיות של משרד הבריאות. בכל מה שקשור ללוגיסטיקה, הערכות בשטח, כוח אדם שיש להם בממדים שאין לנו,
אני חושב שהם פשוט שותפים חיוניים, ואנחנו ביחד מגבירים את הסיכויים לנצח את הנגיף. הזכרת את הרשויות המקומיות, ובאמת שאלה מרכזית נוספת היא מידת הביזור הנכונה של הניהול לרשויות המקומיות. אנחנו שומעים את זה גם מראשי הרשויות עצמן, אנחנו רואים גם את הפערים ברמת האמון של הציבור ברשויות המקומיות לעומת השלטון המרכזי. איפה אתה רואה את האיזון הזה, והאם אנחנו נמצאים באופטימום בהקשר הזה? לא באופטימום, אבל כמו שכבר הזכרתי, בשינוי מקצה לקצה, יעידו על זה גם ראשי הרשויות שמזכירים את זה הרבה פעמים. אנחנו מהר מאוד הבנו שלתת החלטות חכמות בחדר דיונים בירושלים דבר אחד, הביצוע בשטח זה משהו אחר. אז חוץ מ, כמו שאמרתי, פיקוד העורף, הרשויות המקומיות הן בחזית, הן כולן מחוברות לדשבורד שלנו של משרד הבריאות, מקבלים עדכונים, אבל עדכונים לעומק, לא משהו ברמה של כותרת בעיתון, יכולים לראות כל מה שקורה בעיר שלהם, ואני אתן דוגמה מאוד פשוטה. בזמנו התקשר לאחד מראשי הרשויות ואמר, למה אתם לא נותנים לנו לעשות חקירות אפידמיולוגיות? אני לא נעים, אדם שאני מכיר לא מן היום, לא רציתי לומר לו, לאן אתה נדחף? זה עבודה מקצועית, מה אתה רוצה, מי יעשה? בחור ממחלקת גבייה, גברת ממחלקת רכש. ושיניתי את דעתי אחרי דיונים מקצועיים במשרד, עם הרופאים שלנו, עם האחיות שלנו. ובסופו של דבר אנחנו רואים עכשיו מאות רבות של אנשי הרשויות המקומיות שעושים חקירה אפידמיולוגית. וצריך להבין, בחקירות האלה אין לחץ פיזי מתון. הכל שיתוף פעולה של האזרח. ולכן, כשזה מישהו מן המקום, במיוחד המקומות הקטנים, הוא לא צריך אפילו לשאול, תגיד, בשבת היית בבית הכנסת או לא היית בבית הכנסת? הוא יודע ש30 שנה אותו אדם בבית הכנסת, והוא לא צריך לשאול אם היית במקולת או לא היית במקולת, כי כולם ראו. אז אני חושב שכאן הדוגמה הזאת רק מעידה שברגע שאנחנו נעזרים באופן אמיתי ברשויות המקומיות, אז שיתוף פעולה הזה הוא טוב להם, טוב לנו, טוב לכולם. מי כמוך יודע גם מתפקידך הנוכחי וגם מהקודם, שהחברה הישראלית היא חברה שמורכבת משבטים. החרדים, ערבים, חילונים, דתיים וכולי. ויש מתחים, והמתחים האלה קיימים בשגרה, אבל בחירום המתחים האלה גוברים, וראינו באמת לאורך ציר הזמן של התחלואה, שזה ממש ערער את הסולידריות, שהיא באמת כל כך הכרחית. אנחנו שמענו קודם את המנכ״ל של ארגון הבריאות העולמי באירופה, שאמר שאף אחד לא בטוח עד שלא כולם בטוחים. אי אפשר להציל מישהו אחד אם לא שמרנו על כולם, וסולידריות היא באמת התנאי הבסיסי לזה. עכשיו, השאלה היא מה עושים, איך משמרים את הדבר הזה, בעיקר גם שאנחנו רואים שהמתח הזה גובר על פני ציות ברמות שונות. כלומר, חלקים שונים של האוכלוסייה הם בקומפליינס אחר להוראות של הממשלה, וזה מאליו יוצר מתח. אז השאלה היא באמת איך יוצרים את האיזון, ואנחנו יודעים שבסוף כשנמצאים בתוך מנגנון קבלת ההחלטות, זה הרבה יותר מסובך מתשלחו 5 פקחים ותסגרו את כל החתונות או את כל תלמודי התורה וכולי. אני רוצה לסבך את המצב עוד יותר לפני שאני עונה. הלוואי, אני אומר, וזה היה רק בין, נניח, חילונים, חרדים וערבים. זה הרבה יותר מורכב מזה, וסולידריות חברתית מאוד חסרה לי גם בין הסקטורים השונים. מי כמוך יודע שאם פותחים משהו, אז אפשר לבוא מראש להיערך ליד הבית שלי, תהיה הפגנה למחרת, מכיוון שפתחנו א' ולא פתחנו ב', אז כל ב', במקום לשמוח שמשהו נפתח, ואולי גם הם בדרך, תמיד יבואו... אין זה נהנה וזה לא חסר בחברה הישראלית. אין כלל וכלל. עכשיו, דווקא הגל השני לימד אותנו לקח. הרי היה מאוד פופולרי, למשל, להסביר שהחרדים הם מפיצי המחלה. הפתעה, הפתעה. הפעם דווקא המדד בקרב החרדים הוא יותר נמוך מן האוכלוסייה הכללית, מאוכלוסייה הערבית. במגזר הערבי, בחברה הערבית, כמעט לא היו חולים בגל הראשון. הופ, בגל השני הם מובילים. הנגיף הוא ממש לא פוליטי, לא עדתי, לא לאומי, לא לאומני, לא כלום. הוא, כמו שאמרת, עד שכולם בטוחים, אף אחד לא בטוח. לכן אנחנו מנסים ודאי להתאים את ההסברה שלנו לחברות השונות, למגזרים השונים, נעזרים
אם זה במגזר החרדי, אז ברבנים מעצבי דעת קהל, בחברה הערבית, הרבה מאוד בראשי הרשויות שמאוד משתפים פעולה, גם ודאי ברשויות הדרוזיות, למרות שהמצב לא פשוט ועושים סגרים, אבל יש שיתוף פעולה טוב של ראשי רשויות, בידוענים בחברה הכללית, כל מי שיכול לעזור ולסייע, אני פשוט חושב שאנחנו צריכים תמיד לזכור שזה לא מספיק באמת לצאת עם איזושהי סיסמה, כי בדיוק כמו שאמרת, היא נתפסת בצורות שונות לחלוטין, ומישהו שבחברה מסוימת עוזר יכול אולי רק להזיק במגזר אחר, בחברה אחרת. אנחנו בתקופה יחסית מורכבת, מצד אחד באמת רואים כבר את החיסונים, הם כבר במחסנים, הם לא בדרך, ובאמת זו הזדמנות טובה לומר מילה טובה לממשלה, שבאמת דאגה מראש, וישראל תהיה, אני חושב, מהמדינות אפילו לפני רוב אירופה, שהתושבים פה התחילו להתחסן, ומצד שני אנחנו כן רואים כבר את ההתאבות של הגל השלישי, ולא ברור איזה כוח יגבר על הכוח השני. הדבר ראשון, מה האסטרטגיה הנכונה לדעתך, מבחינתך, שאתה חושב ליישם בימים האלה, ואיך גורמים גם לישראלים להתחסן? אנחנו רואים באמת, אני מופתע לטובה אגב מזה שאני רואה שהמון אנשים אומרים שהם כן התחסנו, אבל אנחנו גם רואים את השוליים האלה של אל תתחסנו ואל תשלחו את ההורים שלכם ואל תשלחו את הילדים שלכם וכולי וכולי. אז באמת, מה האסטרטגיה הנכונה? לעבור את התקופה הזאת בשלום כמה שיותר בלי סגרים אם ניתן. ואיך באמת יוצרים מבצע התחסנות מהיר ואפקטיבי? קודם כל, תודה שאמרת תודה לממשלה, אבל אני דווקא רוצה לומר קודם כל תודה לאנשים שאתה מכיר מצוין, לאותם אנשים שלפעמים מכנים אותם הפקידים במשרד הבריאות, שלפני חצי שנה שאף אחד עוד לא חלם שיהיה חיסון בשנים הקרובות, כבר האמינו ועמדו וחיפשו ו... ויגעת ומצאת, תאמין. באמת מצאו והביאו לנו הסכמים נהדרים. עכשיו, זה המשך לתשובה הקודמת. ברור שבכל מגזר, כל חברה בפסיפס הישראלי הזה, בשבטים האלה, לא אוהב את ההגדרה של שבטים, אבל בפסיפס הישראלי אנחנו נצטרך למצוא את הדרך הנכונה להסביר. מאוד חשובים לנו הרופאים. כי בכל זאת הם סמכות, וברגע ש... לא ברגע ש, זה בעצם כבר קורה, כבר כמה רופאים בכירים, מנהלי בתי חולים, ראשי קופות החולים יצאו וכבר עושים הסברה, התחסנו ראשונים בבית החולים שלהם, בקופת החולים שלהם, זה מאוד עוזר לנו. אני דרך אגב מאוד מזדהה מה שאתה אמרת, בדרך כלל אומרים, אתה רואה איזה סקר, רק 50% ענו שהם מוכנים להתחסן. אני מופתע לטובה, יש אליי המון פניות ולמשרד המון פניות של אנשים ידוענים, ספורטאים, אומנים, ראשי רשויות דרך אגב, שאומרים, אני מוכן להיות ראשון בעיר שלי, בתיאטרון שלי, מה שזה לא יהיה. ולכן אנחנו נערכים לזה מאוד ברצינות עם קמפיין הסברה וגם עם כל ההיערכות הלוגיסטית. יש שוליים שימחו, יש לא מעט אנשים שאני לא קורא להם שוליים שחוששים. זה משהו חדש, לא יודע, אולי יש מחלות רקע, אולי עוד יבדקו עם הרופא, אבל אני בטוח שבסופו של דבר אחוז מאוד גבוה בחברה יתחסן, ונוכל להיפטר מן ההצרה הזאת. בינתיים, משה, אין לי דרך אחרת לומר את זה. זה עדיין אותה מסכה ואותו ריחוק חברתי, ואני יודע שנמאס לכולם, וכולם רוצים לחזור לשגרה, אבל צריך להבין ולומר את זה ביושר גם לכולם. זה שבימים הקרובים, בעזרת השם, מתחילים, זה שהמבצע מתחיל, אנחנו צריכים להבין שהתוצאות, אנחנו נראה רק אולי חודשיים, שלושה, ארבע, תוצאות אמיתיות, לא שמישהו, שאני אתחסן פעמיים ואני אגיד, זהו, יש לי כרטיס ירוק, יש לי דרכון ירוק. אבל כשנראה כבר מיליונים של מחוסנים, אז השגרה חוזרת בינתיים, אם באמת לא רוצים להגיע לסגר שלישי ולדברים מאוד קשים, כמו חס ושלום סגירה מחדש של מערכת החינוך, שאנחנו מנסים להימנע מזה בכל דרך, אז לשמור על הכללים, לשמור על ההנחיות, נקווה שנעבור את החודשים האלה בשלום. אז אתה ככה לחשו לי, הולך להיות המתחסן השני, והשר הראשון שמתחסן,
אז כל מה שנשאר לנו לשאול אותך, אם אתה תבחר בפייזר, מודרנה, או אולי באיזה חיסון אחר, מה העדפה שלך? כרגע התשובה היא מאוד פשוטה, מה שכרגע נמצא במחסן, אמרת, יש כבר חיסונים במחסן, חיסונים של חברת פייזר, אני מאוד מודה להם על כך שהזדרזו והביאו, אני מקווה שבשבועות הקרובים גם חיסוני מודרנה יהיו במחסנים שלנו, כך שאני הולך על מה שיש, חיסון פייזר, ואני מאוד מבקש מן האזרחים, מי שהחליט להתחסן, שלא יתחיל עכשיו לעשות מחקר עצמאי, אולי אני אחכה לזה, אחכה לזה. מנה ראשונה של זה, מנה שנייה של זה. לא ניתן לאף אזרח ואף אזרחית במדינת ישראל משהו שהוא לא בטוח. אז א', תודה רבה שבאת. דבר שני, באמת נתחבר לקריאה שלך שאמרנו אותה פה גם קודם, לקרוא לציבור הישראלי להתחסן, וגם הזדמנות לומר לך ודרכך, תודה רבה באמת לכל עובדי המשרד והמערכת, הזכרת פה את האנשים האלה שהם קצת חיילים אלמונים לציבור, והם באמת עושים עבודה מדהימה, וזו הזדמנות חשובה שוב להוכיר אותם ואת העבודה שלהם, והלוואי ונגמור עם כל זה מהר, בחנוכה שמח. בעזרת השם, חנוכה שמח, תודה רבה. תודה רבה, תודה שבאת. נתראות.